פרויקט שהקם לפני קרוב לשנה. כל ארגוני השקיפות החליטו להיפגש תחת קואליציה אחת. תהליך שהוא לא טריוויאלי, שכל כך הרבה ארגונים שומעים מקשת מאוד רחבה של מגופים שרגילים לעבוד באופן שוטף עם המדינה, מרכז לעצמת האזרח, שקיפות בינלאומית, שעובדים עם הגופים, וגופים שגם הרבה פעמים מוצאים את עצמם בעימות ישיר עם הרשויות, על התנועה לחופש המידע, הצלחה, הסנדלית הציבורי, ואנחנו ישבנו ביחד, שאלנו את עצמנו איך אנחנו יכולים לעזור לקדם את השקיפות בשלטון המקומי, ובעצם החלטנו שהשנה אנחנו נתרכז בתקציבים והתקשרויות, שזה משהו שאנחנו מכירים טוב מאוד מהפן הממשלתי, פחות קיים ונגיש בפן של הרשויות המקומיות. בגלל האופי של כל הגופים, אנחנו החלטנו לפעול במסלול שהוא הולך ומסלים. זאת אומרת, קמנו בהידברות, פנינו למשרד הפנים, פנינו לרשויות המקומיות, חיפשנו למצוא דרך לבוא ולקבל את המידע שלפנינו הוא בסיסי, על ידי לבקש אותו, בלי חוק, בלי דרך, בלי לקחת אותם לבית משפט. ולאורך הדרך גילינו שמצד אחד הרשויות המקומיות לא כל כך התייחסו אלינו, משרד הפנים כן התייחס אלינו, ואפילו נפגשנו כמה פעמים עם נציגה שלו, ודיברנו על איך אפשר לקדם, אבל בשורה התחתונה לא ראינו תקציבים והתקשרויות. ולכן החלטנו לפנות ל-136 רשויות מקומיות בבקשת חופש מידע. לשמחתנו, מידל, שלקח את הצד של הרשויות הערביות, מה שאומר, והגיש לכולן, ושאר הארגונים פנו לרשויות היהודיות. ואנחנו ביקשנו את הדבר מאוד פשוט, אנחנו ביקשנו את התקציב בפורמט אקסל, וההתקשרות בפורמט אקסל. נכון להיום, רק 22 רשויות נתנו לנו את כל התשובות שביקשנו. יש עוד 26 רשויות שנתנו מידע שהוא התקציב הרגיל, אבל לא נתנו התקשרויות, נתנו מידע איתי. יש 55 רשויות שבכלל לא ענו לנו. יש בינינו, אחד הדברים שלמדנו מלקבל את כל הקבצים האלה, זה שבעצם אין באמת בעיה לתת את התקציבים. כי אנחנו, עיקר התשובות שקיבלנו הן רשויות שאולי ייחשבו חלשות, קיבלנו אותם באקסל, הייתה פה את האחראית חופש מידע של אינטיינצל, פה מבית ג'אר, קיבלנו מלא מלא, גם התקשרויות וגם את התקציבים, קיבלנו דחיות מרשויות שלא צריכה להיות להם בעיה כספית לתת לנו את לספק את המידע, ובעצם אנחנו גם עשינו את התכתבה של להעלות את זה לאתר מידע לעם, ובעצם זה בעצם אחת המסקנות העיקריות, מדברים על הפער בין הרשויות, אבל כשבוחנים אותו הלכה למעשה, אין פער. כי גם החוק לא רואה פער בין הרשויות. החוק לא רואה פער בין רשות חזקה לחלשה, וכולן עונות. חלשות וחזקות, אני חייב לציין, לא פנינו לרשויות הטריוויאליות. יש רק שתי רשויות מפורום ה-15 שנמצאות ברשימה, שפנינו אליהן, וזה בגלל שבעבר פנינו אליהן והן לא ענו. כל מה שקשור להתקשרויות, בעצם גילינו שכמובן המידע ניתן לקבל אותו. רוב המידע שקיבלנו הגיע מהרשויות הערביות. עכשיו, זה נשמע סמנטי, אבל בעצם אנחנו פנינו להם במונחים של התקשרויות ממשלתיות, והגדרנו בקשה לפי מה שאנחנו מכירים מהמרכבה. ולצערי, יותר מדי במורד הדרך, הבנו שאנחנו בעצם מקשים את הדבר הלא נכון, יש דבר כזה שנקרא פנקס חוזים, והוא מכיל את כל המידע. עכשיו, למה קיבלנו את זה מהרשויות הערביות? כי זה מה שמידל עשה. הוא ביקש את פנקס החוזים מהרשויות הערביות, וזה קובץ שהם מחויבים על פי התקנות לנהל. ולכן בעצם אין גם שום בעיה לבקש התקשרויות. זה רק צריך לדעת מה לבקש. ואגב, יש רשויות שנתנו לנו את המידע, רשויות יהודיות שנתנו לנו את המידע, אז נתנו אותו ברמת פירוט שהפתיע אותנו, ואני חושב שבעצם אין פה באמת בעיה מהותית לספק את המידע, לא משנה מאיזה רשות. אנחנו מבינים גם שאם אנחנו רוצים לקבל את זה באופן שגם נוכל להשוות בעתיד בין הרשויות, יש דברים שצריך לתקן. קודם כל, נועל הספרור של התקציבים הרגילים הוא בין 15,
אחד קצת יותר צעיר מחוק חופש המידע, רק שלוש רשויות לא מקפידות עליו באמת, וצריך להקל אותו. צריך לעשות את זה בשיתוף עם הרשויות המקומיות, יש התנגדות הגזברים של הרשויות המקומיות, והוא הגוף הנכון לעבוד מולו. לגבי התקשרויות וכל שאר המידע, צריך להגדיר מהו המונחים של הסדנה, ה-API, או מהו הממשק של המידע שאנחנו צריכים לקבל, וצריך להגדיר רק את זה. ודרך משרד הפנים, אני מציל את זה, דרך משרד הפנים, ולא להכתיב איך תראה מערכת המידע, אלא מה המידע שצריך לקבל. והמסקנה שלנו שאפשר להנגיש כבר בסוף השנה הזאת את כל הדברים האלה, ורק צריך לרצות. רק צריך לרצות שהרגולטור יבוא וינחה את הרשויות, תנו את המידע, כי אתן יכולות לעשות את זה, והפרויקט שלנו הוכיח את זה. תודה.